הולך לבנק להפקיד את הצ'ק, הסלולרי צועק אבל אני מתחמק. היה לי יום רע, אין לי עבודה, אבל אבא יעזור לי לשלם שכר דירה. שיחה בריאה על כלכלה נכונה, כפית שמנת באזור המפסעה. היה לי יום רע, לא טוב, אבל אבא יעזור לי לשלם את החוב. כי יש לי אבא עורך דין, יש לי אמא מורה, טלוויזיה בחדר, מס הכנסה, אני לא עשיתי דבר, אבל יש לי הכל, ואם אני רעב אז יש לי מה לאכול. כי יש לי אבא פרופסור, אמא מנכ"ל, מדברים פה על נתון, אני לא מרגיש אותו בכלל בקו העוני נראה מרחק שנות אור. נקנה אותם בסול ואז נמכור, ביוקר נמכור. מה אתה עושה בזמנך הפנוי? אני משחק במחשב, הולך לחדר כושר. לרוב עובדת ולומדת בשביל הבגרויות, אבל אם יש לי זמן פנוי, עושה לי כמה שטויים עם חברים שלי. משחק באקסבוקס, משחק כדורסל, נפגש עם חברים. מבלה עם חברים. מה זה אדישות חברתית? אדישות חברתית זה, בדרך כלל אם אנחנו מדברים על היום, זה שאנשים מאוד מאוד מרוכזים בעצמם. בהגשמה עצמית, בהצלחה אישית, לפעמים בלהיות מאושרים. יש כל מיני תיאוריות New Age מטופשות בעיניי, של השלום מתחיל בתוכי והאושר מתחיל בתוכי. וכשאנחנו כל הזמן מתעסקים באני, עצמי, זכותי, אנחנו שוכחים שאנחנו לא חיים בחלל ריק, ושיש לנו גם חברה שאנחנו חיים בתוכה. ואני חושבת שזאת אחת המחלות שלנו, של השקיעה הזאת בעצמי ובמטרות של עצמי, מעבר לזה שזה מזיק לחברה והופך אותנו לאנשים שהם פחות תורמים לחברה ופחות פועלים לשינוי שלה, זה גם עושה אותנו אנשים נורא נורא משעממים וצרי אופקים. כי אני חושבת שאדם שהוא צופה פני חברה ורוצה לשנות את החברה, הוא תורם גם לעצמו, הוא הופך את עצמו לבן אדם עם יעדים שהם יותר משמעותיים, והוא גם בסוף בן אדם יותר מאושר. לפני חודשיים פרסמו במדינת ישראל דוח עוני נוסף, וגילינו שאנחנו חיים במדינה שיש בה מעל 1.7 מיליון בני אדם מתחת לקו עוני. זה אומר שכל ילד שלישי במדינה שלי ושלכם מתחת לקו עוני, שכל סבא וסבתא רביעית במדינה הזאת מתחת לקו עוני, כל ניצול שואה שלישי. אבל בצד שני אתה עושה סמינר, ואז אני עושה סמינר לבני נוער, אוקיי? ולא מעט עושה סמינרים על הפערים החברתיים כלכליים. עשיתי לחבר'ה בי"ב, הלכו לי 10 בנות מאחורה בתחנה המרכזית תל אביב, עם הרעב ואיפור, כן, בתחנה המרכזית, ואחת מהן צורחת על המורה שלהם בצרחות כל הסמינר. מה זה? מה הבאתם אותנו לפה? לראות פיפי, לראות עוני, לראות אנשים מתים ברחוב? היא צועקת את זה שמתחתיה יש איזה סבא אחד, אתם יודעים מה שיכול להיות שהוא עשה את המהלכים הכי לא נכונים בחיים, הוא אלכוהוליסט, הוא עצלן, פרזיט, מה שאתם רוצים. אבל הילדה הזאת אין טיפה טקט, כל הסמינר עוברים ורואים כל מיני דברים, כי מספרים זה לא דבר מרגש, אני אגיד כל ילד שלישי, אוקיי, זה מספר. כשרואים את זה בעיניים, מבינים את המציאות כמה היא קשה, והילדה הזאת כאילו רק לה בעיניים, וכל הסמינר רק שואלת שאלה אחת, מתי מגיעים לעזריאלי? מתי מגיעים לעזריאלי? היא רק רוצה להגיע לעזריאלי, היא רוצה לקנות. עכשיו הילדה הזאת היא לא ילדה רעה, אבל הילדה הזאת, בת הנוער הזאת, היא מקרה קיצוני, תוצר קיצוני של תרבות שאומרת לכם, עזבו אתכם, אל תתעסקו בכלום. כל מקום משדרים לנו את זה, יכול להיות שיש פה כמה אנשים שהצליחו להתגבר על זה, ומשדרים לנו את זה בכל מקום. האם אתה מתנדב במקום מסוים? לא. לא. עכשיו לא, אין לי כל כך זמן. לא. אנשים חושבים שבעולם שלנו זה הכל או כלום. או שאני עושה שינוי מהפכה ענקית, או שאני לא עושה כלום. עכשיו, גם אנשים אין להם סבלנות בעולם שלנו, אני קורא לזה תרבות המיקרוגל. כולם יודעים שלהכין דברים בטוסט הזה יותר טעים, כן? אבל אנשים אין להם כוח, אני שם במיקרוגל כי זה בא יותר מהר. שהוא היחיד שנותן לי חום בעולם הזה. היחיד שעוזר לי בשיעורים. זה שמשחק איתי. ואפילו זה שמטפל בי כשאני חולה. אנחנו חיים בעולם שאומר לכם, עזבו, תהיו טיפשים, תהיו יפים, תעשו את הכסף שלכם, אל תהיו מעורבים בדברים של אנשים אחרים. ואני שואל תמיד שאלה אחת מאוד פשוטה,
יש משהו אחד שמפריע לך, משהו שאתה מוכן להיאבק בשבילו, משהו שאתה מוכן לצאת מהאדישות שלך, לצאת מהבית ולעשות בשבילו מעשה, ובדרך כלל מסתכלים עליי כאילו זה הפעם שנחת על מישהו לא יודע מאיפה. יש משהו בחברה שמדאיג אותך והיית רוצה לשנות? לא. מה מונע ממך לעשות משהו בעניין? שכל החברה ככה, וחייבים לזרום עם החברה. מה זאת אומרת? מה כבר ילדה בגילי יכולה לעשות ולהשפיע? ברמה הקטנה, אתה יודע, יש משהו שמפריע לך, בקטנה תעשי עליו משהו, תנסי לשנות אותו. אם תצליחי, וזה הגדולה של הדבר הזה, א', תעשי מעשה טוב, וב', תתחילי להאמין שיש לך כוח לשנות דברים יותר גדולים. כי אם הצלחת לשנות משהו בקטנה, אז למה שאת לא יכולה לעשות משהו יותר גדול? אז קודם כל יש את הדברים שהם מובנים מעליהם, כמו למשל במסגרת תנועות הנוער, או כמו למשל ללכת ולפעול. חינוך זה דבר מאוד חשוב, הדרכה זה דבר מאוד חשוב, לפקוח את העיניים זה דבר מאוד מאוד חשוב, כי חלק מהעניין הוא שאנחנו עיוורים למה שקורה מסביב. איך אתה תורם? כל הפעילות של מכבי זה תרומה לקהילה, אם זה בהדרכת שכבה ט', השכבה של הבוגרים, החבר'ה שבעצם מחנכים את הדור הבא. יש לי קורס מדעתים, שזה אני תורמת לקהילה במתנ"ס. בזמן השרפה בכרמל הקמנו חפ"ק פה בזיכרון, שעזרנו לכל הכבאים בתרומות לאוכל, אנשים שפינו אותם מהבתים. מתנ"ס עצמו לילדים שאין להם ממש הרבה כסף בבית, אז אנחנו מביאים להם משחקים ואוכל. אנחנו עושים להם ימי הולדת או שבאים לבתי חולים ועושים להם כיף ופעילויות. לא להיות עיוורים לדברים שקורים ממש מתחת לאף שלכם. צריך להגדיל ראש, בכל מקום יש מקום לתרום, בכל סביבה, ונהנים מזה. אתה יושב ומצטלם ממש כמו סמל הצלחה